שש בנות בקבוצה, מקום ראשון לקבוצה מסביון. קבוצות במקום שני ובנות, לפני שאתן עולות בזהירות, אפשר לעמוד גם מקדימה. שתי קבוצות שיהיו במקום שני, רק ילדה אחת על הפודיום מכל קבוצה, כל שאר הבנות למטה. קבוצה מעירוני חולון וקבוצה מאייס בת ים, מקום שני. מקום שלישי, קבוצה מעירוני חולון 2. עירוני חולון 2, מקום שלישי. בנות, רק אחד על הפודיום, כל שאר הבנות מקדימה ובזהירות, בבקשה. ואנחנו בדרגה 4-8 בנות בקבוצה במקום ראשון.